שלום לכולם. אנחנו משתבח ויתעלה שמו נמצאים בחודש הרחמים והסליחות. חודש אנחנו שרים אדון הסליחות, באים וחוזרים בתשובה לקדוש ברוך הוא. ואני אגיד לכם את האמת, יש כאלה שבוכים בחודש הזה, אני שמח בחודש הזה. אני שמח בחודש הזה. אני חושב שגם אתם צריכים להיות שמחים בחודש הזה. למה אנחנו צריכים להיות שמחים בחודש הזה? עשרת ימי תשובה, עוד מעט ראש השנה. וכולם משדרים פחד. זה נכון. בכל זאת שופטים אותנו. אבל אני חושב שהימים האלה הם ימים כל כך גדולים ונפלאים, שזה בעצם הימים המתוקים ביותר בשנה. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה. כשאדם חוזר בתשובה, רוצה לתקן, עשה איזה מעשה לא טוב, רוצה לחזור בתשובה, יכול לחזור בתשובה, אבל הוא צריך הרבה כוח לדחוף קדימה, להשתנות. אבל ישנם ימים, בין כסל לעשור, שעליהם נאמר, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מה זה דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב? אומרת הגמרא, אלו ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא קרוב לכל אחד ואחד. קרוב אלינו, ממש. קרוב אלינו זה אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, בני אהובי, ביתי, תתקרבי אליי. תעשי משהו כלפיי. בואו נשתנה, אני איתכם היום. זה זמן שהקדוש ברוך הוא יורד למטה. דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, זה אומר שהקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעלה שמו קרוב, ואנחנו ברגע אחד יכולים לחזור בתשובה ולהיות צדיקים גמורים. וראשית התשובה, זה אסור לאדם לעולם להתייאש. אני אתן כמה דוגמאות לסוגי האנשים שאומרים, אני חסר תקנה. וזו טעות גדולה מאוד שמקורה ביצר הרע, שבעצם משדר לנו, תרים ידיים, אל תתקן. הוא יעשה לנו הכל. תרים ידיים, אל תתקן. וכך בן אדם כעסן, שלא משתלט על העצבים שלו. כועס בכל הזדמנות, כועס על השכנים, כועס הכוונה צועק על השכנים, כועס על אשתו, כועס על הילדים, כועס על הנהגים, כועס על ראש הממשלה. אדם שבטבעו הוא כעסן. והוא באמת רוצה להשתנות, אבל הוא חושב שהוא מקרה אבוד. אני לא אצליח להשתנות. תראה כמה עבירות עשיתי בחיים שלי. המשפטים האלה הוא שומע מתו יצר הרע בכבודו ובעצמו, שרוצה להפיל אותו לגמרי, הוא זה שגורם לו להגיד את המילים האלה כיהודי. כל עוד שהנר נשמה באפו יכול לתקן, וודאי שגם יצליח. מה הכוונה? אם אני בא ואני אומר על עצמי שיש לי איזושהי בעיה של כעס, או בעיה של חס ושלום, אדם שמדבר לשון הרע, או כל עבירה שהיא, ורוצה לתקן אותה. אני לבד, קשה לי מאוד לתקן. כי אני נלחם מול יצר הרע. יצר הרע הוא אש, ואני בשר ודם. קשה מאוד לבשר ודם להילחם מול אש. אבל אחים יקרים, בל נשכח שכשאנחנו יוצאים למלחמה, כשאנחנו רוצים להשתפר, כשאנחנו רוצים להיות יותר טובים, יש לנו סיוע מלמעלה, מה שנקרא סיוע ארטילרי. אולי אני אחד על אחד עם יצר הרע לא יצליח, אבל תראו כמה מטוסים, כמה מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא שולח לעזור לכל יהודי ויהודי להשתפר ולהיות טוב יותר. אבל למי הקדוש ברוך הוא שולח את המלאכים האלה? למי הקדוש ברוך הוא שולח את הארטילריה? הוא שולח למי שרוצה. כל מה שאנחנו צריכים, רבותיי היקרים, בזמן הזה, זה רק לרצות להשתנות. בן אדם שיש לו בעיה, בוא נגיד בעיה של דיכאון, והוא אומר לי, אני לא יכול לקום בבוקר, לצערנו הרב זה מאוד שכיח, קשה לי מאוד לקום בבוקר, אני לא רוצה להיות בחברת אנשים, אין לי חשק, אני לא נהנה מכלום, אין לי חשק להתפלל, אין לי חשק ללמוד תורה, אין לי חשק לעזור לאנשים. מתי אני ידע שהיהודי הזה בדרך להירפות מהמחלה שלו? קודם כל, כשהוא יחליט, כשהוא חייב לצאת מזה.
אם הוא יישב עם עצמו ויגיד, תשמע, המצב שלי עכשיו לא טוב. אני עכשיו לא במצב טוב. אבל אני רוצה להשתנות. למה אני רוצה להשתנות? כי אני יודע שבעוד חודש, חודשיים, אני רואה את הציור, את התמונה שלי, בתור אדם שמח, בתור אדם חיובי, בתור אדם שקם בבוקר מוקדם, כי הוא רוצה ליהנות מהחיים. הוא רוצה ליהנות מאור הבוקר. הוא רוצה לעשות דברים שיסמכו אותו. ברגע שהוא רוצה להגיע לשם, הוא רוצה להגיע לשם, פה התחיל הריפוי. עכשיו אני אומר לו, אתה כבר בדרך להתרפות, כי יש לך רצון להשתנות. אין הדבר תלוי אלא בנו. אנחנו עכשיו עומדים לפני ראש השנה, כל אחד בראש השנה הקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מה יהיה איתו. כמה חיים, כמה בריאות, כמה ילדים, כמה שלום בית תהיה השנה, כמה שמחה תהיה לו השנה. ככה הקדוש ברוך הוא גוזר. אחים יקרים, אני עכשיו שואל אתכם שאלה, מה אני יכול לעשות כדי לשכנע את הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, שביום ראש השנה וביום הכיפורים, ריבונו של עולם, תכתוב ותחתום אותי לחיים טובים. אני רוצה שנה שמחה. אני מודה ומתוודה. אני רוצה בשנה הבאה שתהיה לי שנה שמחה. שנה שבה אני אוהב את כולם. עוד מעט נדבר, אפשר להגיע לאהוב את כולם. שנה שבה לא תהיה לי דאגות פרנסה. שנה שבה אני אהיה בריא. ריבונו של עולם, אני רוצה שנה הבאה להיות בריא. אני לא מתבייש לומר את זה. גם אתם צריכים להגיד את זה, כי אם לא תבקשו, למה תקבלו? תבקש. תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מספיק, השנה לא יכולתי לשלם ועד בית. אני רוצה שנה הבאה שאוכל לשלם ועד בית בזמן. אני רוצה ששנה הבאה אשתי תבקש ממני איזה בגד לכבוד החג, ואני בשמחה אפתח את הארנק ויגיד לה, בבקשה אשתי, כמה את צריכה. אני רוצה שבשנה הבאה אם יבוא לי יהודי אני, ויבקש ממני צדקה לכבוד שבת, אני אפתח את הארנק ואוכל לתת לו שטר של 200 שקל בססון ושמחה בלי דאגה. אני רוצה את זה. אני רוצה ששנה הבאה לא יהיה לי שפעת. השנה הזאת יהיה לי פעמיים שפעת. אז אחד אמר לי, תשמע, זה הממוצע. אחד בחורף, אחד בקיץ. בחורף זה מהקור, בקיץ מהמזגנים. ממוצע. אני לא רוצה להיות בממוצע. לא רוצה להיות פעמיים בשפעת. אני רוצה שנה הבאה להיות שנה בלי שפעת. בריא. אני יכול לרצות. אני אקבל או לא אקבל, זה תלוי בקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה. אני רוצה שהילדים שלי יהיו בריאים. אני רוצה שאשתי תהיה בריאה. אני רוצה שבשנה הבאה יהיה פה בניין. או לפחות יהיה את הכסף לבניין. אני רוצה בשנה הבאה שאני אוכל ללמד תורה את עם ישראל. אני רוצה שבשנה הבאה הקדוש ברוך הוא ייתן לי חוכמה. ראיתם כמה רצונות יש לי? המון. גם לכם צריכים להיות רצונות. אתם יודעים למה? כי גם אתם בנים של מלך. אני מבקש ממי שיש לו. הקדוש ברוך הוא יש לו הכל. גם אתם יכולים לבקש ממי שיש לו. תבקשו. כל רגע ורגע. כל רגע ורגע. טוב, אבל יש לי משוכה קטנה. קוראים למשוכה, זה יום הדין. ראש השנה. בראש השנה יש בית משפט. מימינים ומסמילים. מה זה מימינים ומסמילים? כל הדברים הטובים שעשית במהלך השנה באים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, תשמע, יגאל כהן עשה ככה, עשה ככה, עשה ככה, תן לו. אבל מצד שני הדברים הלא טובים באים ואומרים, יגאל כהן עשה ככה, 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 אל תיתן לו. מימינים ומסמילים. ממש. קטגור וסנגור. בית משפט. איך אני יכול לגרום לשופט הגדול, למלך מלכי המלכים, שיקבל את דברי המימינים, את אותם מלכי השרת שנוצרו מהמצוות, ויגיד להם, יגאל כהן, קיבלת. ולא ישמע לאותם מקטרגים שאומרים, אל תיתן. איך אני משכנע את הקדוש ברוך הוא, שביום הזה, יקבל את, בעצם את מאוויי, וכל המאוויים שלי למען האמת, כדי לעשות לו נחת רוח. אני רוצה להיות בריא כדי שאוכל לעבוד אותו. אני רוצה שיהיה לי אוכל על השולחן כדי שאוכל, יהיה לי כוח לעבוד אותו. שיהיה לי שלום בבית כדי שאוכל לעשות עוד מצוות ועוד מצוות. שיהיה פנוי למצוות אחרות. וכן על זה הדרך. אבל זה בא לקדוש ברוך הוא ויש מקטרגים. אני שואל, אחים יקרים, איך אני יכול לבטל את המקטרגים? מה הסגולה הטובה ביותר שבה אוכל לבוא לקדוש ברוך הוא בראש השנה
והקדוש ברוך הוא יכתוב אותי ואת בני משפחתי וגם אתכם אמן כן יהי רצון לחיים טובים ולשלום. בלי שפעות, בלי בעיות, בלי מחלות, בלי צרות, ומי שרוצה שידוכים, הלוואי שהיה לי את היכולת. אנשים מבקשים ממני ברכות, אחד רוצה ילדים, הלוואי שהיה לי יכולת כך, לתת לו כרטיסייה כך, לך תכניס בכותל המערבי, תקבל ילדים. הלוואי שהיה לי את היכולת. אין לי כרטיסיות כאלה. אם הייתי יכול לחלק שידוכים, השתבח שמו. וואי וואי וואי, כמה הייתי עוזר לאנשים? שידוך פה, שידוך שם, גרושים, גרושות, לפני אלמנה, 15 פעם, 16 פעם, 17 פעם, משתבח שמו, אני פעם שמעתי שלוש, כמעט התפלפתי, עכשיו אני מבין כבר יש 4 ו-5 פעמים. נותן לה כרטיסייה, חופשי חודשי, כמה שאת רוצה, נגמר זה, תקחי חדש, אין דבר, עוד אחד, עוד אחד. אני מאוד רוצה שיהיה טוב לעם ישראל, אבל זה לא בידיים שלי. אבל תדעו לכם, אחים יקרים, יש משהו שכן בידיים שלנו. יש משהו שהוא כן נמצא בידיים שלנו. וזה היכולת שלנו להשפיע על הקדוש ברוך הוא שייתן לנו בשנה הזאת. אז אני אחלק את השיעור לחלקים קטנטנים, שבעצם בכל חלק אני אסביר את הדברים העיקריים שאני חושב שאנחנו צריכים לתקן, ואני אתחיל בזה. בדבר הראשון שאנחנו צריכים לתקן. קראנו את זה בפרשת השבוע. ואתם תופתעו. בפרשת כי תבוא אומר אור החיים הקדוש, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוהיך. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוהיך. תהיה שמח, יהודי יקר. אומר אור החיים הקדוש, מה זה הטוב שנתן לך השם אלוהיך? איפה הטוב הזה? אומר אור החיים הקדוש אשר נתן לך השם אלוהיך. מי נתן לך את מה שיש לך? הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו, הוא זה שנתן לך את מה שקיבלת. אם אתה מבין אשר נתן לך השם אלוהיך, שמה שקיבלת זה מעט השם יתברך, אתה חייב להיות ושמח. ושמחת, למה ושמחת? בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוהיך. תהיה שמח בדברים הטובים, כי מי נתן לך את מה שיש לך? השם אלוהיך. אז הדבר הראשון, אחים יקרים, שאנחנו צריכים לחזור בתשובה, לתקן את המעשים, זה על זה שלא היינו מספיק שמחים ומודים לקדוש ברוך הוא במהלך השנה. יהודי יקר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. ישנם אנשים אומרים, אני לא יכול לחזור בתשובה. אבל להיות שמח אתה לא יכול. הרי אדם מרביץ בקבוק וודקה, מרביק בקבוק ויסקי, ואתה רואה איזה חיוך נסוך לו על פניו. ממה? מכלום. מכימיקלים שנכנסים לו למוח. אבל אנחנו זכינו ברוך השם שאנחנו יודעים שכל מה שקורה איתנו קורה מעת השם יתברך. איך לא שמחנו מספיק בעבודת השם? איך כשלא קיימנו מצווה, נתנו צדקה, או אישה שהתלבשה בצניעות, או שהתפללנו תפילת שחרית, איך לא יצאנו אחרי זה בריקוד ובמחול על עצם היותנו יהודים שזכינו להתפלל למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה הדבר הראשון שכדאי שכולנו נחזור בתשובה. אז אני אחלק את זה, בוא נסיים רגע את הנקודה של שמחה. איך חוזרים בתשובה לשמחה? איך מתקנים את זה? אז עצה ראשונה רבותיי, זה לדעת להגיד תודה. אם אתה לומד להגיד תודה, אתה לומד ליהנות ממה שיש לך. כשאתה עכשיו שותה קוסטי ויודע להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא לקוסטי, אתה לומד ליהנות מהקוסטי. כשאתה חוזר הביתה ואשתך מחכה לך בבית, ואתה אומר תודה רבה, אתה לומד ליהנות מאשתך שהיא בבית. כשאנחנו חוזרים הביתה ויש לנו ילדים, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה על הילדים, אנחנו לומדים להעריך את הילדים. כשיש לנו ארוחת בוקר, ואנחנו אומרים תודה רבה, אנחנו לומדים ליהנות מארוחת בוקר. כשיש לך ארוחת ערב, צהריים, כשאתה בריא, קמת בבוקר על הרגליים, אתה אומר תודה, אתה יודע ליהנות. כדאי לקחת את זה לתשומת לב. האם היינו השנה מספיק שמחים? אני רוצה לעבור אתכם על כמה נקודות, כדי שבראש השנה נוכל לבוא לקדוש ברוך הוא ונגיד לו, ריבונו של עולם, השתנית. אבל לא נוכל להשתנות לגמרי. לא נוכל להפוך להיות מאנשים שנכשלים ועושים דברים לא טובים, לאנשים מושלמים. אי אפשר לעשות את זה ביום אחד. זה לוקח, זה תהליך. אבל אם ניקח מצווה אחת, דבר אחד, מצווה אחת, כל אחד ייקח את הנקודה שהוא חלש בה, ונשתנה בדבר הזה. נשתנה בה. בואו ניקח למשל שלום בית. אדם רוצה
בשנה הקרובה להיות קצת יותר טוב אל בן הזוג שלו. ולעולם אל תחשבו שעשינו מספיק. תמיד אפשר להשתפר. השנה, אם פגעת בבן הזוג, בבת הזוג שלך, או פגעת בבן הזוג שלך, הקדוש ברוך הוא בראש השנה יגיד, למה עשית את זה? למה עשית את זה? אנחנו צריכים לבוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, הבנתי את המסר, שנה הבאה אני לא אעשה את זה. אני לא אעשה את זה שנה הבאה. איך אפשר לחזור בתשובה מהנקודה הזאת? אז קודם כל אני אגיד לכם דבר מאוד מאוד חשוב. אתם יודעים שבראש השנה נגזר על האדם כמה כסף יהיה לו בשנה הבאה. ככה הקדוש ברוך הוא בראש השנה קובע כמה כסף יהיה לך שנה הבאה. לא משנה כמה תעבוד. הקדוש ברוך הוא גוזר בראש השנה כמה כסף יהיה לנו. ואומרת הגמרא במסכת ביצה, סליחה, מסכת בבא מציעא, הוקירו נשייכו כדי שתתעטרו. תייקר את אשתך כדי שתהיה עשיר. זה אולי לחלק הגברי שביניכם. זאת אומרת, כשם שאדם מייקר את אשתו, מייקר אותה לא רק בכסף, אלא מייקר אותה גם במילים. הופך אותה למוצר יקר בבית. לא למוצר זול בבית, למוצר הכי יקר בבית. קודם הילדים אפילו. ברגע שאתה מייקר את אשתך, הקדוש ברוך הוא מייקר אותך. איך הקדוש ברוך הוא מייקר אותך על ידי פרנסה? הגיע אליי בן אדם, אמר לי שיש לו בעיות של פרנסה. תקשיבו טוב רבותיי, לא תעבדו קשה שנה הבאה. אמר לי, תברך אותי, אותן לי עצה. שאלתי אותו, מה קורה בשלום בית? איך אתה מסתדר עם אשתך? הוא אומר, בסדר, ברוך השם בסדר. אמרתי לו, מה זה בסדר? הוא אומר לי, יש מדי פעם מריבות. מדי פעם רבים. אמרתי לו, איזה סוג של מריבות? יש כאלה שנעליים זה רגוע, שבקבוקים זה כבר קצת יותר בלגן. איזה מריבות? איפה אתה נמצא? אמר לי, תשמע, אתמול בלילה הייתה איזו מריבה קטנה, אשתי עשתה ככה וככה, ואז אמרתי לה, אולי נתגרש. זה מריבה קטנה? אמרתי לו, כן. אפילו אמרתי לה את זה ברמז, הוא אומר לי. אתה בא אליי ואומר לי, למה הקדוש ברוך הוא לא מביא לי פרנסה? אני אומר לך שהקדוש ברוך הוא, בדרך אגב, זה דבר מאוד מאוד, חשבון מאוד פשוט. הגמרא אומרת, אנחנו, הגברים, תלויים בקדוש ברוך הוא. הפרנסה שלנו תלויה בו. והאישה, הפרנסה שלה, תלויה בגבר. אם אתה מייקר את מי שתלוי בך, הקדוש ברוך הוא מייקר את מי שתלוי בו, שזה אתה. אם אתה יודע לפרגן לצד השני, הקדוש ברוך הוא יודע לפרגן לך. אמרתי לו, תשמע, ברכה לא תעזור פה. לא תעזור ברכה. עד שלא תדע ותלמד איך להתייחס בבית, הקדוש ברוך הוא רוצה שתשתנה. ברכות זה עניין אחד, אבל אם אתה לא תשתנה, שום דבר לא ישתנה. אותו דבר אצל אישה. אישה באה ואומרת, קשה לי, בעלי. אני אתן לכם דוגמה במה אישה יכולה להשתפר. הבעל בא, הבעל לשיעור, שעה אני משכנע את הגבר, תקנה פרחים לאשתך. למה פרחים? גם ככה היא זורקת, גם ככה זה. השתכנע. עד שהצלחתי להוציא מים מהסלע, הבחור השתכנע, קנה פרחים לאשתו. מגיע הביתה, מה הצדקת אומרת לו? למה פרחים? לא חבל על הכסף? וזה הפרחים שמצאת? לא היה לך פרחים אחרים? עוד שנתיים אני אדבר איתו, אני כבר לא אצלך לשכנע אותו לקנות פרחים. הרסה את כל העבודה שפחות הבעל הזה ניסה לעשות משהו בחיים שלו. או אתה בא לגבר, וזה דרך אגב, נשים יקרות, תקשיבו טוב. אתם רוצות להשתנות שנה הבאה, אתם רוצות שנה טובה? תקשיבו. בא גבר, הרב, וזה מעשים בכל יום. כל יום באים אליי, לצערי, כמה וכמה זוגות, שלום בית, בעלי לא אוהבת אותי, אשתי זרקה אותי מהבית. למה? היא אומרת שאין לי כסף. אמרתי לו, זה שטויות. היא מרוויחה יותר ממנו, זרקה אותו מהבית. בגלל זה היא זרקה אותו מהבית. אמרתי לו, זה שטויות. אומר לי, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, אני זרוק אותך מהבית, כי אין לך כסף. אמרתי לו, זה לא נכון. הוא אומר לי, אז מה כן, נכון? אתה לא יודע להתייחס אליה. אתה פשוט לא יודע להתייחס אליה. אתה מזלזל בה, אתה לא מכבד אותה. אז יצא לה הזעם בעניין הכסף. אבל מפריע לה היחס שלך, כי גם אם תייחס אליה יפה, גם אם אין לך כסף, היא תאהב אותך. שכנעתי אותו, לך הביתה,
קנה מתנה איזה גלידה טובה לאשתך שהיא אוהבת, ותגיד לה, אשתי היקרה, את האישה הכי יפה בעולם. אבל הוא אומר לי, היא לא הכי יפה בעולם. לא משנה, תגיד שהיא הכי יפה בעולם, מה אכפת לך? תגיד לה. עולה לך כסף? לא? אבל מותר לשקר? אמרתי לו, תראה, גם מותר. תגיד, אתה תעשה מה שאני אומר לך. מותר, מצווה. נכון שהיא אוהבת לשמוע שהיא הכי יפה בעולם? האישה תמיד אוהבת לשמוע את זה. היא באה, ואמרתי לו עוד כמה טיפים, תגיד לה, אישה אוהבת שבעלה מחמיא לה, עשתה אוכל, עשתה, הכינה לך עכשיו נגיד דגים מרוקאים, תגיד לה, אשתי, זה דג מרוקאי הכי טעים שטעמתי בחיים, יותר טוב מאמא שלך, יותר טעים מאמא שלי. כן, תגיד לה. והצדיק הזה באמת רוצה לתקן, בא הביתה, אומר לאשתו, איזה אוכל, בחיים שלי לא טעמתי כזה אוכל. כן, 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 שמענו עליך, שמענו עליך, אתה, לא, לא, באמת. אני מכירה אותך, אתה כולך, מה, כן, מה אתה רוצה? עכשיו אתה צריך משהו. עכשיו הוא מסכן, גם ככה אין לו ביטחון עצמי. עד שהוא מנסה לעשות משהו, באה הגברת, שתי סתירות לחם הורדה לו את כל... ואחרי זה היא טוענת, למה הוא לא מכבד אותי? תסתכלי במראה, ותביני, כשמישהו מנסה לכבד אותך, תראי איך את מגיבה אליו, ואז תראי למה הוא לא מכבד אותך. אז נכון שהוא אמור להיות מתמיד יותר ולהמשיך ולא להפסיק. אבל תסתכלו על שני הצדדים. כל אחד, הגברים יסתכלו על עצמם, ואנשים יסתכלו על עצמם. כל אחד מאיתנו צריך לתקן. כולם. האם המלכנו את חברנו עלינו? אם את נכנסת הביתה ולא מרגישה שהבעל שלך זה מצרך יקר בבית שצריך לכבד אותו, זאת אומרת שאת צריכה להשתנות. ואפשר להשתנות. הכל תלוי בך. אותו דבר לגבי גבר. אם אתה מזלזל באשתך, תדע לך. עכשיו זה הזמן שתתחיל ללמוד להעריך אותה. כי מי שנתן לך את אשתך זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ומי שנתן לך את בעלך זה לא השטחנית. זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו לא נלמד להעריך אחד את השני, למה שהקדוש ברוך הוא יעריך אותנו? אם אני מזלזל, או לדוגמה, אישה שמבקשת בגד לחג, ואני מכיר כאלה אנשים שמוציאים לה את הנשמה. פשוט מאוד, הוא נותן לה את הכסף, אבל הוא מתחקר אותה. ולמה וכמה? ומה עם הבגד שקנית שנה שעברה ולפני שנתיים? והחתונה של דודה שלי וסבתא שלי גם קנית בגד. למה עוד אחד? ועושה לה חקירת שתי וערב, ואחרי שעשה לה חקירה, הוא מוציא שטר 200 שקל, בבקשה. אומרת לו, מה אני אעשה עם 200 שקל? זה בקושי התפירות הראשונות של הבגד. ואז הוא מוציא עוד 200 ועוד 200, מוציא, נתן לה 800 שקל, המסכן הוציא לה את כל המיץ. גיבור. אין בעיה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, שומע אותו ושומע תפילי הריבונו של עולם, תן לי פרנסה. אומר, רגע, מגיע לך? אבל קיבלת שנה שעברה. גם קיבלת לפני שנתיים. כמו שהוא אמר לאשתו, אבל לא נגמר. כשמגיע הפרנסה של אותו אחד, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני יוציא לך את המעיים עד שניתן לך את הפרנסה. אתה הוצאת לאחרים את המעיים עד שנתת להם את לאשתך את מה שמגיע לה, אותו דבר אני אעשה גם לך. מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אז אם אתם שואלים למה קשה לכם בפרנסה, אל תשאלו את הקדוש ברוך הוא למה קשה לכם בפרנסה, תשאלו את עצמכם למה קשה לכם בפרנסה. תשאלו את עצמכם, אני יודע על הורים שהילד או הילדה בא לאבא, אומר לו, אבא, אני צריך מחברות לבית ספר. אני צריך ספר לבית ספר. שעה האבא משחק איתו, אין לי, יש לי, יש לי, אין לי. קשה לו להוציא את הכסף מהארנק. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו במידה כנגד מידה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא נותן, אתה מקשה על הסובבים אותך, אתה מקשה עליהם את החיים, אני אקשה עליך את החיים. ואז בן אדם בעצם לא מבין למה לא הולך לו. למה לא הולך לך? כי אתה ככה מתנהג עם אחרים. ורבותיי היקרים, הנקודה שאני רוצה בעצם להגיד עכשיו, שאפשר לשנות את זה. אפשר לשנות אם אנחנו נהיה רגישים לסובבים אותנו. מה זה נקרא רגישים לסובבים אותנו? כשהבת שלי באה לבקש ממני, אני אגיד לכם את האמת, אני חוויתי בילדות קשיים כאלה, של עוני, ואני זוכר את עצמי בשביל סנדלים, אז יצא סנדלים תנכיות. התנכיות, קראו להם תנכיות, משני הרצועות אור האלה ככה, זה היה במודה אז, כן? ואני בתור ילד, כל הילדים היו הולכים סנדלים, סנדלים תנכיות, ואני, החלום שלי היה להגיע לסנדלים תנכיות. כמה הייתי צריך לשכנע בכל מיני תצדקה וכמה סיבות כדי שאולי בעזרת השם אחרי 3 חודשים של מסע שכנועים לקבל את הסנדלים, אפילו את החנות בשכונת התקווה.
שזכיתי ללכת לקנות הסנדלים התנכיות. היום אני מרגיש, אני רוצה שהילדות שלי, או שאשתי, או שסובבים אותי, או מישהו שאני צריך לשלם לו כסף, אני צריך, הגיע הזמן תשלום. אחד העובדים, או אחד מישהו שעשה פה עבודה, או אצלי בבית, שעוד לפני שהוא יסיים את העבודה, אני כבר עם הכסף מוכן לו ביד, לתת לו את ההרגשה הטובה, הוא מקבל את הכסף בלי רגע, שנייה אחת של הרגשה לא טובה, שאני אמור לתת לו ברגע נתינת הכסף. כי אני רוצה שיהיה לו טוב. אני רוצה שיהיה לו טוב. למה אני רוצה שיהיה לו טוב? כי אני הייתי רוצה שגם לי יעשו טוב. תאר לך שאני עכשיו באתי לאיזה שיעור, וסיכמו שיתנו לי איזה סכום מסוים. ובסוף השיעור, אני עומד ומחכה לסכום, ובא הגבה עם המעטפה, ועושה לי, כבוד הרב, זה שלך, 5 דקות, רגע. הולך, חוזר אליי, כבר. אני עומד כמו גולם ומחכה לכסף. זה נעים? זה לא נעים. יש מצבים שאתה אומר, לא צריך את הכסף, אני הולך. אני לא רוצה שיעשו לי הרגשה כזו לא נעימה. למה שאני אעשה אותה לאחרים? למה שכשהאישה שלך מבקשת ממך משהו, שבעלך אומר לך, אשתי היקרה, תגעצי לי חולצה, תעשי לי משהו. אני אראה לו מה זה. הוא חושב שככה בחינם הוא יקבל? אין בעיה, גברת, זה בסדר גמור. יצאת גיבורה, ניצחת. אבל כשאת תגידי לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני רוצה לידה קלה, תעשה טובה. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני אראה לך מה זה. מידה כנגד מידה. ותדעו לכם, אפשר לתקן. גם אם יש לנו בפנים רצון לפעמים ליקום, וזו הנקודה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, מידת הכעס. מה זה מידת הכעס? איך בן אדם שיש בו מידת הכעס יכול להשתנות? הרי אדם שהוא כעסן, ותגיד לו, צדיק, אתה חייב לתקן את המעשים, אתה חייב להפסיק לכעוס. ודרך אגב, מה זה תשובה? תשובה פירושה שאתה אומר, אני יותר לא עושה את זה. אדם שאכל חזיר, אכלתי חזיר. איך עוזרים בתשובה? אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. אני מבין את הטעות שלי. אני מבקש ממך סליחה. אני מתוודה ומבקש ממך סליחה. אני מתחרט. ואני מקבל על עצמי שגם אם יביאו לי מחר מנה הכי יפה של חזיר, אני לא אוכל אותה. זו מהות התשובה. ואם אנחנו הורגלנו, ובזה אני רוצה רגע לסגור את הפינה של השלום בית. אחים יקרים, מי שיהיה לו שלום בבית, שכינה תשרה אצלו בבית. שכינה תשרה אצלך בבית, הכל יהיה לך בבית. אל תזלזלו בזה, כי אם אתם חושבים שהמקצוע שלכם מביא לכם פרנסה, או החוכמה שלכם מביאה לכם פרנסה, או הידיים שלכם מביאים לכם פרנסה, אתם טועים. שלמה המלך אמר, לא לחכמים עליכם. מי שמחליט שיהיה לנו פרנסה או לא יהיה לנו פרנסה, זה מלך מלכי המלכים לכבודו ובעצמו ביום ראש השנה. ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום. אתם רואים כלי? הקדוש ברוך הוא רוצה להכניס ברכה לתוך בית. הוא צריך שיהיה כלי בבית. אם יש שלום, יש ברכה. אין שלום, הכלי שבור, הכל יוצא. אם יש בעל ואישה מאוחדים, אוהבים ומעריכים, כשאתה הולך לישון בלילה, אתה הולך לישון בהודיה להשם יתברך שנתן לך את אשתך. זה נקרא מעריך. כשאת הולכת לישון בלילה, את הולכת לישון בהרגשה שזכית, שהתחתנת עם בעלך. זה נקרא להעריך. כשמעריכים, כשיש שכינה בבית, יש ברכה בבית, אני אומר את זה בוודאות, פרנסה מובטחת בבית הזה. אני עובר לנקודה אחרת, מידת הכעס. מידת הכעס יש בתוכנו כולם. גברים בחלק שלהם ונשים בחלק שלהם. הדבר הראשון שאומר לך בן אדם כעסן, איך אני יכול לתקן את מידת הכעס? זה הרי בלתי אפשרי. זה משתלט עליי. אני לא רציתי להתעצבן, אבל היום הקדוש ברוך הוא זימן לי כל כך הרבה אנשים, ולא רק אנשים, האנשים הכי מעצבנים בעולם. עצבנו אותי, לא רציתי להתעצבן, עצבנו אותי. איך חוזרים בתשובה במידת הכעס? אני אתן לכם עצה נפלאה.
שהיא בעצם עצה להכל. בכוח האמונה. האמונה הפשוטה, אפשר לבטל את מידת הכעס מלבך. ואני לא מדבר על כעס חיצוני. אם אתם שומעים אותי עכשיו מדבר על כעס, אתם בטח אומרים לעצמכם, אני לא כועס, אני לא צועק על אנשים, אני לא שובר דברים, אני לא שובר כלים. הפוך, אני מדבר מאוד בנחת. עדיין יש בנו את הכעס, זה נקרא כעס הפנימי. אם אנחנו, היה לנו רדאר שמגלה את המחשבות של בני אדם, הייתם רואים עכשיו אנשים שבתוך, יושבים בתוך אולם, אבל במוח שלהם הם כל כך מאחלים לזה ומאחלים לזה, כועסים על זה וכועסים על זה. זה נקרא כעס הפנימי. אחים יקרים, התשובה הטובה ביותר למידת הכעס זו פשוט מאוד אמונה. אמונה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ואין אדם נוגע במוכן לחברו. שאל אותי בן אדם היום, אדם שחייב לו סכום של 100,000 שקל. 100,000 שקל, ולא משלם לו את החוב. איך אני יכול שלא לכעוס עליו? איך אני יכול שלא לכעוס עליו? זה יפה מאוד להגיד, אל תכעס. ודרך אגב, כעס זה ראש לכל המחלות. ראש לכל המחלות וראש לכל הצרות, כי כשאדם כועס, הוא מדבר שטויות, כשאדם מדבר שטויות, מתחילות הצרות. איך אפשר לא לכעוס על בן אדם שלקח לו 100,000 שקל? לא יחזיר, וגם מאוד יכול להיות שגם לא יחזיר. אמרתי לו, מה שהגמרא אומרת במסכת יומא בדף ל"ח עמוד ב', אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה. אני לא יכול לקחת שקל מהכיס של מישהו מכם, שקל אחד, אילולי הקדוש ברוך הוא הרשה לי לקחת שקל משם. בראש השנה נגזר על הבן אדם כמה כסף הוא ירוויח וכמה כסף הוא יפסיד. הקדוש ברוך הוא החליט שאתה השנה תפסיד 100,000 שקל, לא יעזור לך בדין. מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו זה שגזר עליך. אתה יכול לכעוס על הבן אדם עד מחר, אבל בסופו של דבר אתה כועס על מי? על מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ממש על הקדוש ברוך הוא. אם מישהו ביזה אותך, אם מישהו העליב אותך, אם אשתך הרימה עליך את הכל בבוקר כשהעירה אותך, ויש לו לפעמים, אם אתה לא קם בזמן, פתאום איזו עקיצה. קום, ואתה כועס. על מה אתה כועס? אתה חושב שאשתך מדברת אליך. זה לא אשתך מדברת אליך, זה הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. ותזכרו תמיד, רבותיי היקרים, דוד המלך, זה כתוב בספר מלכים. דוד המלך, כששימי בן גרה, קילל אותו קיללה נמרצת. היה לו את כל הסיבות שבעולם לכעוס, אבל הוא לא כעס. הוא אמר, השם אמר לו קלל, מי אומר לו מה תעשה? כשהילד שלך, אישה יקרה, לא נכנס להתקלח, גם אחרי 10 פעמים שאמרת להם להתקלח. והנה הגיע הזמן סוף סוף להוציא עליהם קצת את העצבים. עכשיו אני אראה להם מה זה. וזה יכול להיות בשולחן שבת, זה יכול להיות במקלחות, זה יכול להיות להתלבש. כל אחד יש לו את הסף עצבים שלו, שבו הוא כועס והוא מתחיל לדבר בטונים גבוהים, ולצערנו הרב גם מדבר דברים לא טובים. אם אנחנו נקיים את מה שדוד המלך העיד על עצמו, שיוויתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. דוד המלך ראה את הקדוש ברוך הוא בכל רגע ורגע, כל מי שדיבר איתו, הוא ידע שבעצם הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. מי ששיבח אותו, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא משבח אותו. מי שביזה אותו, הוא ידע שהקדוש ברוך הוא מבזה אותו. מי שנתן לו כסף, ידע שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הכסף. מי שלקח ממנו, ידע שהקדוש ברוך הוא לקח ממנו את הכסף. זה שיוויתי השם לנגדי תמיד. אם אנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ואם הוא מנהיג את העולם, הוא יודע בדיוק מה טוב בשבילנו. ואם הוא הביא לי את הדבר הזה עכשיו, זה הכי טוב בעולם בשבילי, אני מקבל באהבה ואני רגוע, אני לא כועס. אחים יקרים, זה לא קל, אבל אפשר לתקן את מידת הכעס. ואני אומר לכם, עצה של אוהב. מי שיצליח לתקן את המידה הזו בתוכו, חלק גדול מאוד מכל המידות הרעות ייעלמו לו. חלק גדול מאוד מהמידות הרעות פשוט ייעלם.
כעס משתלט על בן אדם, ואתה עושה, יכול לעשות את הטעויות הכי גדולות בחיים. אני יודע, זוגות שהתגרשו, בגלל פעם אחת שהבעל התעצבן ואמר משפט שהאישה לא יכלה לסלוח לו. וכן להפך. האישה התעצבנה, אמרה לו משפט ברגע של כעס. ברגע של כעס. אמרה משפט לא במקום. פוגע מאוד, הוא לא יכול היה לסלוח. הרס בית בישראל. אפשר? העצה היא ללמוד הרבה. אפילו לדבר עם חברים. בדיבוק חברים. מה זה דיבוק חברים? דיבוק חברים זה שאת באה לחברה ואומרת לה, אחותי היקרה, מה, איזה עצה יש לך היום כדי שאני לא אכעס בבית שלי? חברה. אתה בא לחבר שלך. אתה אומר לו, תן לי עצה שאני אוכל, בעזרת השם בשנה הבאה, להיות אדם רגוע יותר, שלב יותר ומועיל יותר. נקודה חשובה שצריך לתקן, זה גזל. כולנו. אומרת הגמרא, שאה של אבונות מקטרגים, גזל מקטרג בראש. גזל מקטרג בראש, אחים יקרים. כשהתפילה שלנו עולה לקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה מקטרג שבא לפני הקדוש ברוך הוא? 10 שקלים. 10 שקלים שלקחנו מהשכנים. היינו פעם צריכים לקנות לחם וחלב, אז שלחנו את הילד להביא מהשכנים 10 שקלים, ושכחנו. והשכן הזה הוא אדם נזקק, והוא מחכה ל10 שקלים שתחזיר לו. ואתה ביום הכיפורים שכחת מזה, ואתה הולך להתפלל. ואתה אומר, איזה צדיק אני, השנה הייתי מקסים, הייתי מלאך, אבל באים 10 שקלים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, ריבונו של עולם, הבן אדם הזה גנב. הוא לקח 10 שקלים ולא יחזיר. לא שווה. אז מה אתם אומרים? רוב האנשים אומרים, אני לא גונב. בחיים שלי לא גנבתי מבן אדם אגורה. אני ראיתי ארנק זרוק על הרצפה, הלכתי והחזרתי. אם ראיתי כסף מונח באיזשהו מקום, לא נגעתי. ואם אני נמצא עכשיו פה ורואה איזה ארנק, מה, נראה לכם שאני אגע בכסף שהוא לא שלי? אני גנב? בחיים לא. אז תדעו לכם, אחים יקרים, שגנב זה לא נקרא אחד ששם מסכה על הראש ובא באמצע הלילה דרך החלון ופורץ לבית וגונב. זה גנב. אבל יש, זה גנב גדול ויש גנב קטן. מה זה נקרא גנב קטן? אדם שבא למקום העבודה, מדפיס כרטיס, 5 דקות לוקח את הילד לרופא וחוזר. זה גנב בלי מסכה אבל. זה אותו גנב, אבל בלי מסכה. מה ההבדל בין גנב כזה לגנב כזה? אתה מקבל משכורת 30 שקל לשעה, וחצי שעה מתוך זה לא עבדת כי לקחת את הילד לקופת חולים, לקחת 15 שקלים מבעל הבית, כשלא מגיע לך לקבל 15 שקלים. זה נקרא גזל. אני לא בא להפחיד, אני אומר מה צריך לתקן. אדם שעובד במקום עבודה, ודאי וודאי שכדאי לפני ראש השנה להגיע למעסיק ולהגיד לו, מעסיק יקר, יכול להיות שבמהלך השנה פה נמנמתי, פה יצאתי, פה אכלתי שלא בזמן, פה אולי עשיתי שיחת טלפון לא במקום. אלו דברים שצריכים לתקן לפני ראש השנה. אני בטוח שהמעסיק יבין ללבכם, כי אם אתה בסך הכל עובד מסור, אז המעסיק יבין שלפעמים יש לנו קצת נפילות, קצת ירידות. אבל לבקש סליחה מהמעסיק, ואני אתן לכם עצה טובה. אם אתם מתביישים מהמעסיק, בשנה הבאה או בשנה הזאת, אם יש לכם שעות נוספות, אל תחייבו את המעסיק. ככה הייתי עושה שאשתי הייתה עובדת, הייתי אומר לה, שעתיים בחודש של שעות נוספות, תורידי. אל תחייבי את בעל הבית. למה? כי יכול להיות שבמהלך החודש היו איזה שעתיים שפה דיברת בטלפון, שפה עשית כך, פה עשית כך. למה לנו, חס ושלום, לקחת משכורת שלא מגיעה לנו? לכן, זה דבר ראשון. יש הרבה סוגים של גזל, אדם למשל שלא מחזיר הלוואות בזמן. ואמרתי לכם, לקחת הלוואה, אני לא מדבר שלא מחזיר בכלל, שזה ודאי לא בסדר. אני מדבר אפילו על אחד שלא מחזיר בזמן. כשאתה לא מחזיר הלוואה בזמן וגם לא מתנצל, זה אומר שאתה מזלזל בממון של חברך. למשל, אחד שלקח ממני הלוואה, 1,000 שקלים. 1,000 שקלים, הוא אומר לי, אני מחזיר לך שבוע הבא.
אני יודע שבשבוע הבא אני צריך לקנות בגדים לילדים לחתונה, אז אמרתי לו, אמרתי לעצמי, שבוע הבא הבן אדם יחזיר לי את האלף שקלים, אני אקנה בגדים לחתונה. הוא לא מגיע. זאת אומרת שלא אכפת לו מהממון של חברו. הוא לא מחזיר. הוא לא מתכוון לגנוב, חלילה. הוא רק פשוט אומר, אני אחזיר בזמן הנכון, בזמן שמתאים לי, בזמן שיהיה לי נוח. זה מאוד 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 מעכב בראש השנה. כי אמרתי לכם, גזל מקטריק בראש. מה, איך מתקנים? דבר ראשון, אני אגיד לכם משפט פשוט. אותי זה מאוד משכנע. מי שמזלזל בממון חברו, הקדוש ברוך הוא מזלזל בממונו. אם אני צריך לשלם למישהו 1,000 שקל חוב שאני חייב לו, ואני אתחיל לו את זה בשבוע, זאת אומרת שלא אכפת לי שיכול להיות ששבוע הימים הוא יישאר בלי הכסף, הקדוש ברוך הוא באותה מידה יתנהג איתכם. לא יהיה אכפת לקדוש ברוך הוא שתחכה עוד שבוע לכסף שלך. ותבדקו ותראו. בא לי פעם יהודי אחד. הייתי צריך סכום מסוים של כסף. והוא אומר לי, מה הבעיה? תשלם שוטף פלוס 30, שוטף פלוס 60, שוטף פלוס 120. אמרתי לו, מה זה שוטף פלוס 20? פלוס 60? אמר לי, מישהו אתה צריך לשלם לו עכשיו, מישהו עשה לך עבודה, אתה צריך לשלם לו, אל תשלם לו מזומן. תחייב אותו לעוד חודשיים, תחייב אותו לעוד 3. אמרתי לו, למה מסכן? הבן אדם עשה עבודה, נשלם לו במקום, למה לדחות אותו? עזב אותך, ככה כולם עושים, תשלם לו, תפרוס לו את זה, תדחה אותו. אמרתי לו, אני לא משלם, אני משלם מזומן. אני חייב כסף, יש לי את הכסף, בקח, תהיה בריא, למה לא? מגיע לו, שיהיה לו ברכה. הסתקרנתי. איך, מה המצב שלו? אחרי שבוע מתקשר אליי, אומר לי, יש לך 10,000 שקל הלוואה בשבילי? אמרתי לו, אבל כבודו משלם שוטף פלוס 60, שוטף פלוס 120, מה אתה צריך הלוואות? הוא אומר, כן, מה אני אעשה? כמעט כל חודש מאז הוא מתקשר אליי, הלוואה, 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 הלוואה. אמרתי לו, צדיק, אתה שולח את האנשים, יש לך כסף. במקום שלם לבן אדם, עכשיו בא לך בן אדם, מביא לך סחורה. יש לך כסף, שלם לו. לא, לא, לא. עוד 3 חודשים. כשם שאתה עושה לאחרים בעוד 3 חודשים, כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתך, שלם לך רק באוכל. תקח הלוואות ועוד פעם הלוואות. את מה שמגיע לך, הקדוש ברוך הוא מגלגל לך. למה? הרי אומרת הגמרא, אין אדם נוגע במוכן לחברו אם אתה לוקח שקל. אדם עלה לאוטובוס. עלה לאוטובוס. קרה לי את זה בשוויץ. עלינו לאוטובוס. אני ואשתי, האוטובוס היה מפוצץ, עלינו בדלת האחורית. 3 תחנות, שוויצרים, משתבח שמו, כל נסיעה אתה משלם בפרנקים, אתה משלם תבינו תקילים. 7 פרנק, עלה נסיעה של 3 תחנות. 30 שקל בערך. ירדנו, הגענו לתחנה, ירדנו, ואני לא הספקתי להגיע לנהג לשלם. יכולתי, הכל בסדר, משתבח שמו, אף אחד לא בא אליי, אין כרטיסנים, אין כלום, ממשיך הלאה. אבל אז חשבתי לעצמי, רגע. הרי מה שמגיע לי, מגיע לי. מה שלא מגיע לי, לא מגיע לי. זאת אומרת, יש לי פה 7 פרנק, 28 שקלים, שאני אמור לשלם לנהג הזה. אני אשאיר אותם בכיס, הם ילכו לי גם ככה, כי זה לא מגיע לי. נכון או לא? יש לי פה 28 שקל. ה-28 שקלים, ה-88 שקלים האלה, לא שלי, אני אמור לשלם אותם לנהג. נסעתי, נהניתי. אני אשאיר אותם בכיס, בסופו של דבר אני לא יהנה, כי הקדוש ברוך הוא אמר, זה לא שלך. איזה טיפש ישיר את הכסף הזה בכיס? הרי גם ככה זה ילך לך. אתה לא יכול לקחת מה שמגיע. ה7 פרנק האלה מגיעים לחברה השוויצרית של האוטובוסים. לא יעזור כלום, אתה תשלם להם. אם תשלם להם כמו גבר, תלך לנהג ותשלם. וזכיתי גם לעשות מצווה של קידוש השם, הוא לא האמין הנהג. אני רדפתי אחריו. סקיוז מי, עצור, עצור, עצור. אמר לי, מה קרה? הוא אומר לי, לא שילמתי. אומר לי, מה לא שילמת? הסברתי לו, עליתי, לא הגעתי, עד שהתחלתי. טוב, הוציא לי כרטיס, שילמתי לו. זה גם קידוש השם. זאת אומרת, אם אדם מבין, אתה עולה לאוטובוס, אני רואה בן אדם עולה לאוטובוס, בן 32 עוד מעט, זקן, אומר הוא פחות מגיל 18. איך הגעת לזה? עכשיו הנהג, לא נעים לו להתווכח איתו, למה? עכשיו מבקש ממנו תעודת זהות, מה הוא יגיד לו? אין לי. טוב, תזמין משטרה. יאללה, עכשיו יעצור את כל העולם, יאללה, תעלה, תעלה. אז מה עשית בזה? אז... גבר, דפקת את דן, דפקת את הגל, מה עשית בזה? הרי תשלם על זה, מותק שלי. לא תשלם על זה פה, אתה תשלם על זה שם. שווה לך להסתבך בשביל שטות של כמה שקלים. לפעמים בא בן אדם, אומר לך, אין לי ברכה בכסף, אין לי ברכה, כל דבר, עד שהוא הרוויח כמה שקלים, בא הביתה על חלום מכונת כביסה. הרוויח כמה זה, הבת שלו באה, צריכה גשר לשיניים, 4,000 שקל גשר לשיניים.
אתה יודע, נשמה, למה אין לך ברכה? תבדוק אם יש לך כסף שלא שלך. תבדוק. זה גזל. ותתקן את זה עכשיו, רבותי היקרים. ומי שגזל ולא יודע ממי גזל, יש בן אדם אומר לך, אני בן 40, אני בן 50. אני יודע עכשיו כמה פעמים נסעתי באוטובוס ולא שילמתי. ישנם נהגים שהם לא בסדר. נסעתי לכותל המערבי, היה עמוס, לא יכולתי להגיע לנהג. בסוף הנסיעה הגענו לכותל. אני מגיע לנהג, אני אומר לו, אני וארבעה ילדים נסענו. לא צריך, לא צריך, הוא אומר לי. מה זאת אומרת לא צריך? לא יודע מה, אולי עצבני הלגד, לא יודע מה עשה איתם ברוגז. אמר לו, מה לא... אז אני יכולתי להגיד, השתבח שמו, על הראש של הנהג. אבל מה, אחי הנהג, אם הוא גזלן, מותר לי לגזול? אז להתעקש ולשלם. לשלם. אבל עכשיו האדם מסכן, גזל ולא יודע ממי גזל. קורה, כל בן אדם, במיוחד אנשים שחוזרים בתשובה, במהלך השנים, לך תדע, לא לקחו פה, לקחו שם, יש כאלה אומרים לי, היו הולכות לסופר פארם, הן רוצות קצת בוסם, חבל לקנות בוסם, זה יקר, הולכות לסופר פארם, מרביצות חצי שעה בוסם, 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 והולכות. זה לא פשוט שזה מותר, הרי למה הם רשים לך לעשים כזה טסט כזה? על תקווה שהוא יצאו ממך כמה שקלים, אולי תקנה. אבל אם אתה נכנס לחנות ואתה יודע, אתה לא קונה. מותר לך עכשיו ללכת לחנות לשים ככה חצי קילו בוסם? ודאי שזה אסור. למי זה נועד כל הטסטים האלה? הם מוכנים לתת לך לבדוק כדי שאולי בסיעתא דשמיא יוצאים ממך כמה שקלים, תקנה מהם איזה בוסם. אבל אם אתה יודע בוודאי שממך לא יוציאו שום דבר, אז גם כל הדברים הקטנים האלה, אומרת הגמרא, יעסוק בצורכי רבים. מה הפתרון למקרה כזה? הפתרון היום בזמננו מאוד פשוט. אדם למשל יודע, אני, הוא חס ושלום לקח בסביבות 1,000 שקל כל החיים שלו. מדן, מאגד, מהבריכה העירונית, יש כאלה, השתבח שמו, היו קופצים לבריכה. יש איזה, יש כניסה, אחד אומר לי, היה לי מנוי לבריכה, דרך הגדר, הוא היה קופץ, כל הזמן דרך המנוי של הגדר, כל הזמן גודל הגדר. אז זה מותר, אסור לעשות את זה. צריך לשלם. אתה מעריך כל הפעמים שהיית בבריכה, 1,000 שקלים, קח 1,000 שקלים, תן אותם לעניים עמלי תורה. תלמידי חכמים שעמילים בתורה, שזו הצדקה הגדולה ביותר, אתה לא נותן אותם לזכות שלך, אתה נותן אותם לזכותו, לאותם אנשים שגזלת מהם, הרי הצדקה הזו הולכת לזכותם. אבל תזכרו, צריך לתת את זה לצדקה, למעלה הגדולה ביותר שזה עמלי תורה. למה? אני אומר בעצמי, אם הייתי עכשיו הולך לאותו אחד שהוא הבעלים של אגד, שאני חייב לו את הכסף, הייתי אומר לו, תשמע צדיק שלי, אני לא מצאתי אותך. שמתי את זה לצדקה להצלחתך, אתה מסכים? ודאי, כל יהודי היה אומר כן. יש יהודי בעולם היה אומר, לא הייתי רוצה שייתן את זה להצלחתי? אז ודאי וודאי שזה מועיל, מקרה כזה יעשה כמו שאמרנו, ייתן את הצדקה להצלחת אותם אנשים. ישנם אנשים שלצערנו לפעמים קצת מקללים. מה אני מתכוון מקלל? לא חלילה מנבל את הפה, לא על זה אני מתכוון. מקלל זה מאחל איחולים לא כל כך טובים לחבר שלו. וזה דבר שחייבים לשנות. אחד אומר, לא יודע, אני אפילו לא רוצה להזכיר את זה בפה. מאחל איחולים, חמתו, גיסתו, דודתו, לשכנים, קצת בשעת כעס, הוא קצת ככה מתעזבן על מישהו, מאחל לו איחולים לא כל כך טובים. אז קודם כל תדעו שזה לאו מהתורה. אדם שמקלל, יהודי, מה זה מקלל? לדוגמה, אני אומר את זה לתועלת, אני משתדל מאוד לא להגיד את זה הרבה, אבל שאלוקים ייקח אותו. שמעתי כאלה אנשים. או הלוואי יקבל תאונה. כל מיני משפטים כאלה מוזרים. שמרחם ויציל. סליחה שאמרתי את זה, כן? אבל אמרתי את זה רק כדי להעביר. אז תדעו לכם, רבותיי יקרים, שזה לאו מהתורה. אדם שאומר שאלוקים ייקח אותו, זה איסור מהתורה. בתורה כתוב, לא תקלל חרש. אומרת הגמרא, חרש שלא שומע אותך, אסור לך לקלל אותו. אדם ששומע אותך, קל וחומר שאסור לך לקלל אותו. ולכן, איך אדם רוצה לתקן את זה? אז דבר ראשון, בגמרא כתוב כלל. כל המתפלל על חברו, נענה תחילה. אם אתה מתפלל על החבר שלך שיהיה לו טוב, אתה תענה תחילה. אדם שמקלל את חבר שלו, גם כן נענה תחילה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה שהוא יעשה תאונה? בוא נבדוק אם לך לא מגיע תאונה. כמו שאמרתי, מידה כנגד מידה.
אם חס ושלום אדם מאחל דברים רעים לזולת, הדברים האלה בסופו של דבר חוזרים על עצמו. ואיך אפשר לתקן את זה? איך אדם יכול לתקן לפעמים את הרגעים האלה שאתה רוצה שיהיה רע לחבר שלך? שזה לא רק בגדר של כללה, אלא הצרות עין. לפעמים אדם מרגיש שכשהחבר שלו קנה רכב, זה כאילו הוא לקח ממנו את הרכב. כאילו הוא הוציא לי מהחשבון בנק וקנה את הרכב. כשאדם בא אליך ואומר, קניתי דירת 5 חדרים, ושילמתי הכל מזומן, אתה מרגיש כאילו עכשיו הוציאו לך מהכיס 3 מיליון שקלים ושמו לה, והוא קנה דירה. כאילו לקח לך את זה. וזה צרות עין, אחים יקרים. אנחנו צרים עין על חשבונו של הקדוש ברוך הוא. צרי עין על חשבונו של הקדוש ברוך הוא, זה אומר שאנחנו בעצם באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, אל תעשה טוב לילדים שלך, אל תעשה להם טוב, לא, רק לי טוב, לילדים האחרים אל תיתן טוב. כמה זה לא יפה בעיני הקדוש ברוך הוא. כמה הקדוש ברוך הוא מסתכל על זה ואומר, ריבונו של עולם, למה אתה צר עין על החברים שלך? תשמח בהצלחה שלהם. תשמח בזה שיש לחברים שלך דברים טובים. וזה הכי מקרים לפני ראש השנה. לפני ראש השנה. אתם רוצים שיקוים בכם הכתוב טוב עין ויבורך? לאהוב את עם ישראל. אהבת ישראל, אהבת ישראל. לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא להגיד, ריבונו של עולם, אני חוזרת בתשובה מעכשיו, מעכשיו, אני מאחלת רק טוב לכל עם ישראל. אני רוצה שיהיה להם רק טוב, שום דבר רע, רק דברים טובים. זה אדם שחושב מחשבות טובות על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו עצמו במחשבות טובות. ישנם אנשים, תקשיבו טוב, אחים יקרים, וזה עצה טובה לכל המשפחות ששומעות אותי. עכשיו, לפני ראש השנה, ישנם משפחות, הבעל חוזר הביתה, יושבים הבעל ואשתו, ויש להם נושא שיחה אחד. מה חדש בשכונה? מה חדש בשכונה? מרחלים על בני אדם, מדברים לשון הרע על אנשים, מוציאים שם רע על אנשים, גורמים סך הכל לקטרוג על עם ישראל. בית כזה, אין השכינה שורה בו. אין ברכה בבית. ואם אשתך מדברת חלילה כזה דבר, תרגיע אותה, תגיד לה, אשתי היקרה, חבל לנו על הפרנסה של הבית שלנו. זה הורס את הבית, כי הקדוש ברוך הוא שונא שמלכלכים על הילדים שלו. הקדוש ברוך הוא שונא שמלכלכים, תאר לך שאתה רואה עכשיו בקרן זווית מישהו שעומד ומלכלך על אבא שלך. כמה זה כואב לך לראות כזה דבר. אתה רואה מישהו שמלכלך על אמא שלך. אתה רואה שמישהו שמדבר רעה על הבנים שלך. הקדוש ברוך הוא רואה את הגבר ואת האישה עומדים, מתפללים, ריבונו של עולם, ראש השנה, תן לנו, תן לנו, תן לנו, תן לנו, אבל תראה מה אתה עושה כל השנה. אתה כל השנה מדבר שרה על הבנים שלך, על הבנים של הקדוש ברוך הוא. הוא קנה וזה קנה וזה הלך, ואני ידעתי שזה גנה והוא גנה וראש הממשלה וכל מסכן ראש הממשלה, כולם... מספיק, תחפש דברים טובים. תחפש דברים טובים, זה הבנים של אבא. אלו אחים שלנו. אם אני עכשיו רוצה שיהיה רע ליהודי, זאת אומרת שאני רוצה שיהיה רע לקדוש ברוך הוא. כי אם רע ליהודי, רע לקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לאחל רע ליהודי אם אני רוצה, אם בסופו של דבר מאחל רע לקדוש ברוך הוא? זה משהו מוזר. אתם רוצים ברכה בבית? ותבדקו אותי. תראו שבית שיושבים ומרחלים שם, הבית הזה אין בו ברכה. אין בו ברכה. בית שיש בו לשון טובה. לשון טובה, אתם יודעים מה זה לשון טובה? גם אם אתה שומעים צרחות מהשכנים, מהצעקות, והילדים שואלים אותך, אבא, מה קרה? אתה לא אומר, השכנים הורגים אחד את השני. אתה אומר, כנראה שהם לומדים תורה בכל. או שהוא מחפש אותה והוא לא יודע איפה אשתו, אז הוא קורא לה. תמצא איזה דרך עדינה להעביר את המסר. לא בדרך רעה. תאמינו לי, זה כיף. זה כיף. אני עם הבנות שלי באה ואומרות לי, אבא, המורה, קודם כל המורה צודקת. מה זה המורה? מורה. המורה צודקת. הילדה מבינה שפה לא מדברים דברים כמו שרוצים מהפה. לדבר רע על יהודי? זה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אסור לדבר רע על יהודי. זה בית שיש בו ברכה. ודרך אגב, זה גם חינוך.
אחד שואל, למה הילד שלי פרא? תבדוק אם אתה לא מתנהג ככה בבית, אם אתה לא צעקן, אם אתה לא מדבר על אחרים, ילד ששומע כללות חס ושלום, אולי בבית אתה מדבר בצורה כזו, תבדוק איך אתה מדבר בבית, אולי אתה מדבר לאשתך או אישה מדברת לבעלה בשפה לא יפה. בדרך כלל זה עובר לילדים, הילדים לומדים את זה ממישהו. וברגע שאדם מתקן את זה, תדעו לכם, זה תלוי רק בנו. אני בתחילת השיעור אמרתי לכם ששנה הבאה אני רוצה שיהיה לי פרנסה בשפע. אני לא רוצה לרדוף אחרי כסף. אני רוצה גם פה שיביא, הקדוש ברוך הוא יביא לי אביה עומר בשפע. לא רוצה לרדוף אחרי אנשים. גם בשביל הבית שלי אני רוצה להיות בריא, בלי שפעות, בריא לגמרי. במי זה תלוי? הקדוש ברוך הוא. עכשיו אני אומר לכם שזה תלוי בנו. זה תלוי בנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת בריאות, רוצה לתת לכם בריאות. רוצה לתת לך בריאות, רוצה לתת לך שידוך, יותר ממה שאתה רוצה. הוא רוצה שיהיה לך בית. רוצה שיהיה לך בית בלי משכנתה? רוצה הקדוש ברוך הוא? הוא רוצה, נכון? יהודה, הוא רוצה או לא רוצה? הוא רוצה שתהיה משתבח שמו כתחנות דלק, מוכר כבר, כמו זה. כל יום תחנת דלק חדשה ישתבח שמו. הוא רוצה. הוא מוכר תחנות דלק, מי שרוצה. הוא רוצה שימכור תחנות דלק. אז יהודה, למה אין תחנות דלק? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך תחנות דלק, למה לא הגיעו התחנות דלק עדיין? למה? בן אדם רוצה להיות תלמיד חכם, והקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותו תלמיד חכם. למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לו להיות תלמיד חכם? כל מה שאנחנו רוצים, אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא רוצה יותר מאיתנו לתת לנו. אנחנו עוצרים ממנו, אנחנו בידיים שלנו עוצרים ממנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך לזכות בלוטו, אבל אתה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן מרחל, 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 או חס ושלום כועס, או חס ושלום פוגע באשתך. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? המספרים זזו ימינה. רציתי שהמספרים יפלו על שלך, אבל אתה בעצמך, בידיים שלך, בהתנהגות שלך, בבית שלך, ובהתנהגות שלך בכסף. בכסף. בן אדם לוקח, לוקח, כל הזמן לוקח ממקומות שלא מגיע. אומר הקדוש ברוך הוא, לקחת את מה שאני רציתי לתת לך בחינם. אנחנו מונעים, אתם רוצים בעזרת השם שנה טובה, זה תלוי בנו. אותו דבר על בריאות. בן אדם רוצה בריאות. מי לא רוצה בריאות? מי לא רוצה בריאות? הצעירים, לא תראה בחור בן 18, ברך אותי שאני אהיה בריא. השתבח שמו, הם עדיין בשיא המרץ, מרגישים שהכל... אבל בן אדם בן 50-60, קודם כל ברך אותי שאני אהיה בריא. הוא כבר יודע, כליות, רומטיזם, אגב, כאבי גב, צלעות, כל ה... מלחים, סוכרים, כל הלחץ דם בלגן. תהיה בריאות. רוצים להיות בריאים? תהיה לכם מצאה טובה. מצאה טובה. אחרי שאדם הולך לשירותים, יש ברכה, קוראים לה ברכת אשר יצר. ואני אספר לכם סיפור, הייתי בקניות לפני איזה שנתיים, מגיע ליהודי, חוץ לכבודכם, חיזק אותי מאוד בברכת אשר יצר. אמרתי לו, איפה נעלמת לי? היית? חודשיים כמעט לא ראיתי אותו. הוא אומר לי, תשמע, הוא קם בנצח חמה להתפלל. קם להתפלל. בן אדם קם מהמיטה, הולך לשירותים. חוזר כבודכם. הוא בא לעשות קטנים. לא יוצא. לא יוצא. מנסה, לא יוצא. הוא הבין שמשהו לא בסדר. מיד העיר את אשתו, אמרת, תזמיני אמבולנס. בית חולים. נגיע לבית חולים והוא צורח מכאבים. צורח מכאבים. הוא צריך ל... והוא מרגיש לא יוצא. הרופא אומר לו, אני חייב לתת לך זריקת, כדי לעשות לך דרך הבטן, אני חייב לתת לך זריקת הרגעה, זריקת הרדמה. הוא אומר לו, אל תעשה לי זריקה, תחתוך. מרוב הכאב שהיה לו, הוא לא יכול לסבול. אומר לו, תחתוך. ואחרי זה התברר שהיה לו שם איזה שומן שסתם לו את המערכת. שומן קטן, חתיכת שומן, נכנסה למערכת, סתם לו את המערכת. אתם יודעים איך אני בירכתי אשר יצר את האדם בחוכמה אחרי ששמעתי הסיפור הזה? אשר יצר את האדם בחוכמה. ובראו נקבים נקבים חלולים חלולים, ברא לי לב, ברא לי כליות, ברא לי ריאות, ברא לי כבד. גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם יסתם אחד מהם, ברוך אתה השם, תודה רבה ריבונו של עולם, רופא, חול, בשר ומפליא לעשות. כשאדם אומר תודה רבה, כך אומר החפץ חיים עליו השלום. כשאדם אומר תודה רבה על הבריאות, מברך, מודה להשם על הבריאות. זהו. אתה תהיה בריא. סגולה הכי גדולה לפרנסה, לרפואה, סליחה. סגולה הכי גדולה לרפואה. פשוט להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הבריאות. כמובן שצריך לשמור על הבריאות. אבל אם אנחנו נדע להגיד תודה רבה,
על הבריאות, כשאנחנו נדע להעריך, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את זה. אני לא יכול להקיף את כל הנושאים, אבל אני אגיד לכם דבר אחד, עצה שהיא סגולה נפלאה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם חיים. סגולה נפלאה שהקדוש ברוך הוא ייתן חיים. אומרת הגמרא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אם אדם הוא סלחן, סלחן, הוא לא קפדן, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו באותה מידה, לא מקפיד איתו. אם יש לכם איזה משהו על הלב, מישהו שמאוד מאוד עשה לכם רע, וקשה לכם לפלוח, קשה לכם למחול, אם אתם תעשו את העבודה הזאת, ותצליחו למחוק את זה מהלב שלכם, גם הקדוש ברוך הוא ימחול לכם. וזה לא חייב להיות באיזה מישהו שעשה לכם משהו נורא והיום. זה יכול להיות אפילו בילד הקטן שלך, שדיבר אליך בזלזול ואתה מוחל, ואתה לא כועס עליו. בחס ושלום, אשתך שדיברה אליך בצורה לא יפה. בכביש, מישהו חתך אותך, ויש לך את כל הסיבות שבעולם לכעוס עליו, ואתה מעביר על מידותיך, אתה מוחל. אומר הקדוש ברוך הוא, כשם שהוא מוחל, כך אני גם אמחל לו. כשם שהוא מוחל לבני אדם אחרים שפוגעים בו, כך אני אמחל לו. בדרך שאדם הולך מודד, כך מודדים עמו. ברגע שאדם מוותר, אדם הוא ותרן. ותרן, הקדוש ברוך הוא מוותר לו. לסיום אני רוצה להגיד לכם דבר מאוד מאוד יפה, שאותי מאוד מחזק. השנה מישהו פגע בך, אפילו מישהו גזל אותך. מישהו לקח ממך הלוואה ולא יחזיר לך. תוותר. אל תוותר על הכסף. אבל תסלח בצורה כזו שהקדוש ברוך הוא חס ושלום לא יקפיד עליו. שהוא לא יענש בגללך. ברגע שאתה מרחם על אחרים, הקדוש ברוך הוא מרחם עליך. והלוואי שבזכות זה שאנחנו מרחמים על אחרים, הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, וייתן לנו שנה טובה ומתוקה. אמן כן יהי רצון.